שלום לכם, ברוכים הבאים לערוץ שלי. תודה שאתם כאן, אני סיגל, והיום אנחנו נתפור יחד סלסלה. הסלסלה תיראה כך, כמו מין מקום אחסון חמוד כזה, מאוד פשוט. ובשביל זה אנחנו נצטרך בד עיקרי בקוטר של 20 סנטימטר, אפשר גם בקוטר אחר שתרצו, בד לבטנה באותו גודל בדיוק, ובד מקשיח כמו פליזלין, טיפה יותר עבה כדי שהסלסלה תהיה יציבה ותעמוד יפה. אנחנו בתור התחלה מניחים את הבד המקשיח על הבד החיצוני, ואנחנו פשוט נגהץ אותו כדי להדביק אותו לבד ושנוכל לתפור. אז פשוט כמה שניות בכל מקום שהבד ידבק. והצעד הבא שלנו, להשאיר את הבד העיקרי על הצעד היפה, לשים את הבטנה מעל, ועכשיו נתפור מסביב, שאנחנו משאירים כמה סנטימטרים כדי שנוכל להפוך את הסלסלה. אז בואו נלך לתפור. ואנחנו כאן כבר ליד המכונה, ואנחנו פשוט נתפור מסביב, ולא לשכוח להשאיר פתח קטן להפוך אותו. השארנו לנו פתח קטן להפוך. ועם המספריים נעשה חיתוכים קטנים לכל ההיקף. בגלל שהבד מתעגל, נצטרך לעזור לו להתקפל כשאנחנו הופכים אותו, אז נעשה חיתוכים קטנים אחד ליד השני, להיזהר לא לחתוך את התפר, רק את הבד, ממש הכי קרוב לתפר שאתם יכולים. ועכשיו נהפוך דרך הפתח שהשארנו. ניישר את הקצוות כמה שאפשר, אפשר להיעזר גם במגהץ כמובן, עם האצבעות פנימה, ליישר את כל העיגול, ואנחנו נקפל פנימה את הקצוות שהשארנו כאן פתוחים. ונתפור כאן מסביב לכל העיגול את הכל. כמה שאפשר קרוב לקצה, כדי שגם הפתח שהשארנו ייסגר בתפירה. אנחנו נגיע אליו ונסדר פה את הקצוות בעזרת הידיים שלנו.
וסיימנו. השלב הבא הוא לקפל את העיגול לחצי, ופה בקצה אני מודדת בערך 2 סנטימטרים, ותופרת כאן 2 סנטימטר ממש קרוב לקצה. ואותו דבר גם בצד השני, גם בצד הזה. רק שנייה, חוט יצא. הכל סודר, אנחנו בצד השני, וגם פה אנחנו תופרים 2 סנטימטר. עכשיו אנחנו עושים את אותו דבר לצד השני, ככה מקפלים את זה לחצי, תופרים פה בצד גם 2 סנטימטר, ובצד הרביעי והאחרון פה אותו דבר. והנה הסלסלה שלנו, ממש חמודה. סיימנו, פשוט מאוד, נכון? אז כמובן לגעת שלא יהיו לנו כאן קמטים, ותודה רבה שהייתם איתי. אני אשמח אם תעשו לי לייק ותירשמו לערוץ כדי לראות את הסרטונים הבאים שיהיו, ונתראה בפעם הבאה. תודה לכם. ביי.